תאריך שהחמסנו כנראה, מיד אחרי ששת הימים. איפה אנחנו רואים? אז יש פה ספר, נחל קדומים על חמישה חומשי תורה, של חיים יוסף דוד אזולאי, ובעוד דברים, עיונות שקשורים בארי הקדוש, כל אלה חוברו יחד. בכל זאת אנחנו נתייחס לדבר מעניין מהספר הזה, בתחילת פרשת בראשית, וזה מה שהוא אומר. ורוח אלוקים מרחבת על פני המים, אמרו חז"ל, זהו רוחו של משיח. אפשר, כמו שאמר בזוהר החדש, דגלות זה האחרון, הגאולה תהיה בזכות משה רבינו עליו השלום. והוא תבע יקרא דאורייתא, לכן צריך לעסוק בתורה להיגאל. זה רוח אלוקים מרחפת, רוחו של משיח. וזה תלוי על פני המים, כמו זה הפיזוק. אין מים אלא תורה, שבזכות עסק התורה יבוא המשיח. וראשי תיבות על פני המים טיפה, רומז התורה שנקרא מגילה עפה, ובלקוטי גורי האריזה כתוב מרחפת גימטריה תשכ"ח. הרבה גימטריה הבאנו בספר שלנו, תאריכי גאולה מרחפת, הרבה הרבה, כמובן זה קשור גם לזוהר, רחב, ניססות, מת, בכל זאת, זה מה שכתוב שם. נראה טבלה מאוד מעניינת על תשכ"ח. אם כן, מה כתוב פה? תשכ"ח משיח, פעם אחת בתורה, דרך אגב, פעם אחת בתורה, תשכ"ח, והפסוקים פה, הספרים פה. ומה עוד מופיע פה? לא יאומן, אפילו מי המשיח? בן ישי. תופעה מעניינת שבן ישי מופיע עוד פעם. ומי מופיע פה? בן דוד, ובן דוד גם מופיע עוד פעם. מעניין שמשה אליהו מופיע, שיבוא משיח ומקדש, נו, אולי אנחנו זוכים למקדש, אם היינו עושים תשובה, כמו שמובא בשם מריה הקדוש, נו, ברוך השם, התחיל השלב שבא לתשובה, אבל כנראה שזה לא מספיק. מעניין ביותר שפה מופיעה המלחמה עם המלאק. כן, אחרי שישראל ידוע חילו את השבת ויבוא המלאק, נו, זה. כשמחלים את השבת, רפו ידיהם, אז כתוב פה גבר ישמעאל, אבל מתי? כאשר ירים משה ידו, אבל כאשר יניח ידו, גבר המלאק, כיוון, היסוד הוא שישראל מסתכלים למעלה, ויודעים שהמקור מלמעלה, אז הם מתגברים, וכשלצערנו מסתכלים למטה, אז המלאק גובר. אם כן, מאוד מעניין ששת הימים באמת, ללא ספק, הייתה תקופה של אמונה, ביקשו אפילו אז, ביקשו כולם, כן, מהצבא ביקשו שבחורי ישיבות ילמדו 24 שעות, וכך היה, כן, אז כנראה האמינו קצת בכוח של התורה. אם כן, טבלה מעניינת, תשכ"ח, גם יוסף מגיע, ברור שמשיח בן יוסף, הוא שיכין את הדרך, אבל המדהים זה פעם אחת בתורה תשכ"ח משיח. ובן ישי, ועוד פעם בן ישי, ובן דוד, ובן דוד, אבל כנראה שגם נתן לו קצת תקווה לעתיד, שתשפ"ה, השנה הזאת, אם באמת נעשה כמו שמובא שם בן ארי הקדוש, ללמד תורה, זכות משה, ואז נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו אמן.